כבד, לא. שלום לכולם, קוראים לי ליאור, ליאור מושייב. אני מנהל עסק עם המשפחה בבאר שבע. יש לנו סופר, יש לנו בתי הערכה. גם אני וגם אחי קרביים, שתינו גויסנו ביום הארור, בשביל העשירי. אני גויסתי לפלחן גולני, אח שלי הוא גולנצ'יק. אחי בצפון, חוטף טילים על הראש. אני נלחמתי עד לפני כמה ימים בסג'אייה. אני גם חוזר לשם כנראה, לאזור. אנחנו קרסנו, אנחנו באמת לא חשבנו פעמיים, קפצנו ביום הראשון, עזבנו את המשפחות, את הילדים, עזבנו את העסק, נטשנו אותו פשוט, וקפצנו לעזה, אני לעזה, אחי לצפון, בלי לחשוב פעמיים, בחירוף נפש. ועכשיו אני רואה שמתי שאני צריך, ואנחנו באמת בבעיה, העסק קרס, לא היה מי שינהל אותו, לקחנו עובדים זוטרים שפשוט ניסו איכשהו משהו, גנבו אותנו, שדדו אותנו, העסק פשוט קרס. המצב שלנו קטסטרופה, כל פעם שאני יוצא, אני לא יודע איך אני אסיים את היום שלי, אני מפחד להעביר אשראי לסימילק של הילדה. המקרה ריק. ספר כמה פיצויים קיבלת, הנה האוצר מולך, אלף. לא קיבלתי, אבל יש קיבלתי שקט. אני מסכן את החיים שלי כל יום. לא, לא. אני כדורים מעל הראש, ואני מגן עליכם, ועליכם, ועל כולם. יש עוד מישהו שהמקרה שלו ריק? יש עוד מישהו שלא קיבל פה משכורת? מישהו מכם לא קיבל משכורת?